שלום לכם. בפרק הזה התמקדנו בתקשורת המדע עם נבחרי הציבור ומקבלי החלטות, האנשים שמנהלים את המדינה הזו. קובעי המדיניות צריכים לקבל החלטות בתנאי אי-ודאות, ותוך זמן קצר, למרות שהרבה פעמים אין להם ידע בתחום, ולכן חשוב להנגיש להם את הידע המדעי בצורה שמתאימה לצרכים שלהם. לעתים המאמץ משתלם וגורם לשיפור באיכות החיים של כולנו. שמענו על מקרים לדוגמה כמו השינוי במדיניות שעות האפס בבתי הספר בישראל וביטול הסבסוד לטיפולי הומאופתיה בשירות הבריאות הלאומי של בריטניה. לפעמים המאמץ לא משתלם והסקירה שלכם נקברת במגירה. ניסינו להבין מתי בכל זאת חשוב להשקיע את הזמן ומה צריך לעשות כדי להגדיל את הסיכויים שישימו לב למה שיש לנו לומר. נניח שהגענו לשולחן של מקבלי ההחלטות. איך יש לדבר כך שהם יקשיבו וישתכנעו? חוות דעת מדעיות שמיועדות למקבלי ההחלטות צריכות להיות מנוסחות בקצרה ובאופן ברור וממוסגרות בהתאם לצרכים של מקבלי ההחלטות. לפני מתן ההמלצות יש להתחשב בשיקולי תקציב ובאילוצים אחרים, ויש לערוך השוואה מנומקת בין חלופות שונות לפתרון הבעיה. דיברנו גם על מקומו של הציבור עצמו בתהליך קבלת ההחלטות ועל תהליכי שיתוף ציבור, שבמהלכם בודקים בפורום פומבי את העמדות השונות בנושאי מדע, טכנולוגיה וחדשנות לפני שקובעים עובדות בשטח. יש קהלים שנוטים יותר להיות מעורבים ולהשמיע את קולם, ויש כאלה שפחות. בפרק הבא נדבר על הקבוצות הללו, שתקשורת המדע עלולה לפסוח עליהן, אם לא נתאמץ במיוחד להגיע אליהם.